הגישה הכי נכונה בסוף זה להיות מי שאתה, להבין את מי שאתה, לא ללמוד פסיכולוגיה של נשים כי אתה לא אישה, להבין את מי שאתה ולשפר מתוך הבעיות שלך את עצמך. ברגע שאתה יודע לעשות את זה טוב, אתה גם תרגיש יותר טוב, גם התוצאות שלך יותר טובות, גם יהיה לך יותר כסף, הכל ילך יותר טוב. זה הרבה יותר ריאלי מאשר ללמוד מה בן אדם אחר חושב ולעבוד לפי זה. אתה צריך לעבוד לפי מי שאתה קודם כל, להשתמש בהיגיון שלך בשביל להבין את הדברים ובשביל להטמיע אותם, כי אם זה לא הגיוני לך זה לא יתחבר, ולא ללכת ולנסות לעשות דברים שלך בעצמך הם לא מועילים. זאת אומרת, זה שתעשה את חוק המספרים ותלך לכמה שיותר ותנסה את כל הדברים האלה. בסוף אתה צריך ליהנות גם מהמסלול בשביל לשמר אותו, וגם מההיגיון של דברים פשוטים שקל להבין אותם. זה שהרבה אנשים מוכרים לכם כל מיני חלומות, כל מיני אשליות. חבר'ה, תתפסו עם עצמכם, תבינו שהדבר היחיד שיש לכם להשתמש בו זה ההיגיון שלכם, והבעיות שלכם זה מה שאתם צריכים לפתור, לא בעיות של אף אחד אחר. אתם אמורים ליהנות מהתהליכים שלכם, אתם אמורים ליהנות ממי שאתם, ואתם אמורים להרגיש הכי בנוח, גם אם זה בעסקאות או גם אם זה עכשיו לא משנה מה, כן? אתם צריכים להביא את מי שאתם לשולחן, ליהנות מזה, אחרת אתם תפסיקו ולא באמת תצליחו להגיע לאיזה יעד מסוים. כל היעדים שלכם יהיו חרטה אחת גדולה. תעבדו על עצמכם ותכירו את עצמכם ותתנתקו מכל הבולשיט, זה הכל.